ערב טוב, חג שמח וברוכים הבאים לסטודנטים של מכללת פסגות ואורחיהם. שמי יאיר טל, אני משקיע ויזם מתחום הנדל"ן ומרצה במכללת פסגות. הצטרפתם עכשיו לוובינר בנושא מבוא להשקעות נדל"ן בארצות הברית. הוובינר מיועד למי שהתחיל את מסלול ההכשרה ורכישת ההשכלה שלו הנדל"נית, ורוצה להוסיף ולהיחשף לשוק נוסף מאוד מעניין. הוא מיועד גם לאלו שהתנסו כבר בפעילות נדל"ן, בעיקר בישראל, ורוצים לגוון את סל ההשקעות שלהם, וגם מיועד לכאלו שכבר עשו צעד אחד או שניים לקראת עסקה ראשונה בארצות הברית, ומעוניינים לקבל מספר נקודות מבט וכלים שימושיים לבחינת עסקה מוצעת. הוובינר יארך כ-45 דקות, זה זמן מאוד קצר, לכן כל מה שניגע בו יהיה ממש על קצה המזלג, וכמובן בסופו לשאלות נוספות אתם מוזמנים לפנות למכללה, כדי לראות איך אפשר לברר פרטים נוספים ולהרחיב את ההשכלה בנושא השקעות נדל"ן בארצות הברית. אז על מה נדבר היום? נתחיל בעצם לענות על השאלה למה בכלל משקיעי נדל"ן נמשכים לארצות הברית, מה הביא אותם לשם ומה מושך אותם היום. נדון קצת באפשרויות השונות להשקעות נדל"ן בארצות הברית, זהו שוק מאוד גדול עם הרבה סוגים של אפשרויות השקעה. נלמד מספר כלים מעשיים, אינטרנטיים, לבחינת השקעות הלכה למעשה. נדבר קצת על התשואה בארצות הברית, נסביר קצת איך מחשבים את התשואה הזו, מהן התשואות המקובלות, ונבחן דוגמאות לתשואות גבוהות ותשואות פחות גבוהות, ונבין את הסיבות מאחוריהן. נדבר גם על דברים שאנחנו במכללה מסבירים אותם, אבל משווקי נדל"ן וחברות שיווק לפרויקטי נדל"ן בארצות הברית בדרך כלל לא יספרו לכם, ונדון מעט גם על איך מתנהלים מרחוק כשכל העסק נעשה מעבר לים ואנחנו נמצאים כאן. אז אנחנו מתחילים ודנים בהתחלה בשאלה מה בכלל מושך יזמים ומשקיעים לארצות הברית. אז בקצרה, נאמר שהמשבר, משבר הסאב פריים שהתחיל בשנת 2007, שהתחיל בארצות הברית, אבל אחר כך גרר אחריו מדינות רבות בעולם, בעיקר באירופה, הביא למצב של מלאי מאוד גדול של נכסים בארצות הברית, שהבנקים מנסים להיפטר מהם. המלאי הגדול הזה גורם לירידת מחירים מאוד גבוהה בשוק, הרבה מאוד נכסים מוצאים למחירה בתהליכים של foreclosure, כלומר בכינוס נכסים, הבנקים מנסים להיפטר מהם, ולידם הסוחרים ממשיכים לשכור דירות, מכיוון שהבנקים מקשיחים עמדות ולא מאפשרים להם לקחת בעצמם משכנתאות כדי לרכוש דירות לעצמם. כך יוצא מצב שהשוק בארצות הברית חווה ירידה דרמטית במחירי הדיור, בעוד שמחירי השכירות נשארו פחות או יותר דומים לעבר, אולי עם פגיעה קטנה, אבל זה מייצר הזדמנות מאוד גבוהה, כי משקיעים שבאים מבחוץ רואים תשואות שאי אפשר לחלום עליהם, לא בישראל ולא במקומות אחרים, תשואות דו-ספרתיות של 12, 13, לפעמים 19 ו-20%. זה כמובן מייצר פתח להרבה מאוד משקיעים מחול וגם מישראל, וגם יזמים פרטיים וגם חברות נכנסות לפעילות ענפה ולמסעי קנייה של נכסים, ובאמת הרבה מאוד משקיעים שנכנסו לשוק האמריקאי בשנים 2010 עד 2014, רואים נכסים מאוד זולים עם תשואה מאוד גבוהה ועם צפי לעליות מחירים. כשאנחנו מסתכלים קצת קדימה, ושואלים את השאלה, למה משקיעי נדל"ן נמשכים היום לארצות הברית בתחילת 2017? יש לכך מספר סיבות. השוק האמריקאי עדיין אטרקטיבי, עדיין מספק תשואות יפות, אולי לא כמו שהיו בעבר, אבל עדיין תשואות שאי אפשר להשיג אותם בדרך כלל במקומות אחרים. בתחילת עידן טראמפ,
הפרשנים הכלכליים מדברים על עידוד צמיחה, צמיחה אומנם מתונה, לא כמו שהיה בשנים האחרונות, אבל עדיין התחזקות של הכלכלה האמריקאית, חיזוק התעשייה ומלחמה באבטלה. השוק צופה ככל הנראה התמתנות בקצב עליית מחירי הנכסים, עדיין בממוצע בארצות הברית וברוב האזורים שגם אנחנו מסתכלים עליהם, צפויה עלייה חד ספרתית, סדר גודל של 4% בהרבה מאוד מקומות. זה עדיין עלייה, זה לא העליות שראינו בעבר, אבל זה בכל זאת עלייה במחירי הנכסים צפויה גם ב-2017. תופעה מעניינת היא שהדור הצעיר, בני 20 עד 35, הולכים להוות בסך הכל משקל מהותי בתוך סך הרוכשים, וצפוי בעצם לראות מצב שחלק מאותם צעירים שרוכשים את הנכס שלהם בפעם הראשונה, שנספרו בעבר בתור הרוכשים הפוטנציאליים הבאים, חלקם לפחות בסופו של דבר לא ייכנס לשוק ב-2017, מכיוון שהבנק האמריקאי התחיל לאותת שנגמר עידן הריבית האפסית. אנחנו חווינו לאחרונה עלייה קטנה בשיעור הריבית, וצפויה עוד עלייה כזו, מה שאומר שהמשכנתאות הולכות להיות קצת יותר יקרות, וזאת אחת הסיבות לזה שעליות המחירים התמתנו ב-2017. ובכל זאת, שמסתכלים על סיכום התמונה הזו, למשקיעים, ארצות הברית עדיין יעד להשקעות מניבות יפות, עם צפי גם לעליות מחירים בעתיד, וזאת הסיבה שבגללה גם היום לא מעט משקיעים ולא מעט יזמים שהתחילו את הפעילות שלהם לפני מספר שנים עדיין מסתובבים בארצות הברית ומציעים נכסים אטרקטיביים לרכישה ומושכים משקיעים. אז בואו נדבר קצת על מהן האפשרויות השונות להשקעת נדל"ן בארצות הברית, ואני החלטתי קודם כל לחתוך את זה בין שתי קטגוריות. הקטגוריה האחת היא השקעה אישית בבעלות ישירה על נכס, זאת אומרת, המשקיע רוכש, מתחזק ובסופו של דבר מוכר את הנכס בעצמו, לעומת השקעה דרך חברת השקעות, או מה שנקרא חברת פורטפוליו, שמחזיקה הרבה נכסים, ואנחנו משקיעים בחברה עצמה, והיא זו שרוכשת את הנכסים. אני אדבר קצת על היתרונות והחסרונות של כל שיטה, ואני אתחיל בהשקעה בבעלות ישירה. ההשקעה מהסוג הזה מתאימה לאנשים שמעוניינים להתנסות הלכה למעשה בהשקעה בנדל"ן, ומוכנים גם להקדיש לזה את הזמן הנדרש. היתרון הוא שיש כאן בעלות, אחרי שמבצעים את הרכישה, המשקיע הופך להיות בעל של נכס בארצות הברית, זה יכול להיות דירה, זה יכול להיות בית פרטי, אבל הנכס הזה רשום על שמו. זה באחד היתרונות הגדולים. היתרון הנוסף הוא שכל ההחלטות שקשורות בנכס הזה לאורך חייו, ובעיקר בסופו, כלומר בנקודת המחירה, נעשות על ידי המשקיע בלבד, וכל ההחלטות ככל הנראה משרתות באופן ישיר את האינטרסים של המשקיע. מה החסרונות של אפיק כזה? זה אפיק קצת יותר מורכב, הוא דורש לימוד, הוא דורש התמצאות, הוא דורש ללא ספק השקעת זמן. אנחנו לומדים גם באפיקים אחרים שהשקעה בנדל"ן לא עושים בישיבה על הכיסא, אלא נדל"ן עושים בשטח, וגם כאן מי שמעוניין ברכישה עצמאית של נכס, גם אם זה דרך חברה מקשרת, עדיין נדרשת השקעה של זמן, ואפילו ביקור בארץ היעד, כדי לראות את הנכסים ולראות את השכונה, וזה כמובן מחייב קשר הדוק עם מספר גורמים, גם בתהליך הרכישה, וגם בתהליך החזקת הנכס עד למחירתו. זה האפיק האחד, בדומה מאוד למשקיע שמעוניין לרכוש דירה או בית כאן בישראל. האפיק השני, כמו שאמרתי, הוא בעצם אפיק של רכישת יחידת השתתפות דרך חברת השקעות. באפיק הזה אנחנו לא בעלים של נכס, אלא חברה שאנחנו נמצאים איתה בקשר והציעה לנו את שירותיה, היא רוכשת נכס והיא מציעה למשקיעים
להצטרף להשקעה שלה. המשקיעים האלו בכל מיני פורמטים, יכול להיות שהם רוכשים איזושהי יחידת השתתפות, יכול להיות שהם רוכשים זכויות, יכול להיות שהם הופכים להיות בעלי מניות בחברה אמריקאית שהיא הבעלים של הנכס, אבל אין כאן בעלות ישירה על נכס, ואין כאן רישום בטאבו האמריקאי של המשקיע הישיר על הנכס שלו. זה מתאים לאנשים שמעוניינים לסמוך על חברה שזה תחום ההתמחות שלה, וזה מתאים גם לאנשים שלא יכולים או לא רוצים להשקיע את הזמן הנדרש כדי להגיע למצב של בעלות פרטית על נכס. היתרונות של השיטה הזו, כמובן שזה השקעה יותר פשוטה, היא דומה להשקעה פסיבית או פיננסית אחרת. יתרון חשוב מאוד זה שבמידה ואנחנו מוצאים את החברה הנכונה, אנחנו בהחלט מסתמכים, ובהרבה מקרים גם בצדק, מסתמכים על מומחיות החברה, והמומחיות הזו באה לידי ביטוי במציאת נכסים טובים, בהשבחה טובה של נכסים, ובסופו של דבר של מחירה שלהם, גם לטובת החברה וגם לטובת המשקיע. זה בהחלט סוג של יתרון. החיסרון זה שכל ההחלטות, או כמעט כל ההחלטות, נעשות על ידי חברת ההחזקות, חברת ההשקעות, ולא על ידי המשקיע, מה שאומר שלעיתים האינטרסים של המשקיע לא באים בעדיפות הראשונה, אלא קודם כל משרתים את האינטרס של החברה. חיסרון נוסף, שמי שרוצה באמת להשתפשף, לחוות, להתנסות וגם ללמוד על השקעות נדל"ן, בדרך הזו הוא פחות חווה את זה בעצמו, מכיוון שהוא מבצע בעצם השקעה פסיבית. בשתי השיטות האלו, גם בהשקעה בבעלות ישירה, אנחנו בהחלט ממליצים שההשקעה הזאת, לפחות ברכישה הראשונה, גם היא תעשה דרך גופים מקשרים. גם גוף שיעזור לנו למצוא את הנכס ולעשות את כל הפעולות שכרוכות בהחזקת הנכס, ובסופו של דבר גם בחברת ניהול שתנהל עבורנו את הנכס. זאת אומרת שאני אומר השקעה בבעלות ישירה, לפחות בהשקעה הראשונה, אני עדיין מדבר על חברה שמצאה מקום, מצאה בעלי מקצוע, יודעת לאתר נכסים, ויודעת לקחת אותנו יד ביד, ולהביא אותנו למצב שאנחנו בעלים על הנכס. זאת אומרת, הקשר כאן עם חברה שעוסקת בשיווק של השקעות, הוא נחוץ בשני האפיקים. אחרי שחתכנו את האפשרויות בין השקעה בבעלות ישירה לבין השקעה דרך חברה, אני אזכיר מספר סוגים של נכסים שבאמת אנחנו נחשפים אליהם, וזה מה שרשום למטה בשקף הזה. הנכס הנפוץ ביותר בארצות הברית, וגם נפוץ מאוד להשקעה, זה בית צמוד קרקע, כמו אצלנו הנכס שאנחנו קוראים לו וילה או קוטג', זה יחידת סינגל פמילי, מאוד מקובלת בכל הפרברים בארצות הברית, בכל הערים הגדולות והקטנות, ובהחלט זה אחד מאפיקי ההשקעה הנפוצים ביותר. כמו בית צמוד קרקע למשפחה אחת, יש בתים צמודי קרקע ליותר ממשפחה אחת, יש דו משפחתי ויש תלת משפחתי, ויש בתים טוריים שגם הם צמודי קרקע. כל אלו באים בחשבון בהשקעות בארצות הברית. אפיק נוסף זה דירה בבניין מגורים. בערים גדולות, בערי מטרו, מאוד מקובל בנייני מגורים, בהם המחירים מאוד גבוהים. דירות כאלו נקראות דירות קונדו, יש כזה דבר רכישה של דירה בבניין מגורים, וכמו זה יש מודל בארצות הברית שהוא לא נפוץ בישראל, וזה השקעה בקומפלקס מגורים. קומפלקס מגורים זה מתחם בדרך כלל של הרבה משפחות, של עשרות או לפעמים מאות משפחות, זה בדרך כלל מתחם מגודר, מתוחזק עם כל מיני facilities, ויש חברות שמנגישות השקעה בקומפלקס שלם, זאת אומרת חברה שרוכשת קומפלקס מגורים ומציעה למשקיעים בה להשתתף ביחידת החזקה של קומפלקס מגורים. יש כמובן נדל"ן מסחרי, ויש גם הזדמנויות לרכישת מגרש ובניית בית צמוד קרקע ולאחר מכן מחירתו. אז גם השקעה בבעלות ישירה וגם השקעה דרך חברת השקעות,
פותחת בפנינו את מגוון האפשרויות שרשומות כאן למטה, במגוון גדול של נכסים. אז בואו נלך קצת ונבחן איך בכלל אנחנו בוחרים אזור, עיר או שכונה, ושוקלים אם אנחנו מתאים לנו להשקיע ולשים שם את הכסף שלנו. אז ככה, ארצות הברית היא כמובן מדינה מאוד מאוד גדולה, עם הרבה מאוד מדינות בפנים, מדינה אחת לא דומה למדינה שנייה, ועיר אחת לא דומה לעיר אחרת. למזלנו, רמת שקיפות האינפורמציה בעידן המידע בארצות הברית במיוחד, היא מאוד מאוד גבוהה, ויש מגוון נתונים זמינים חינם ברשת, שבהם אנחנו משתמשים כדי לבדוק אם האזור שאנחנו רוצים להשקיע בו, או שמציעים לנו להשקיע בו, עונה על הקריטריונים ועל האופי שלנו כמשקיעים. עכשיו, המטרה כאן היא לא לפתוח את המפה, להפיל את האצבע על איזושהי שכונה בארצות הברית, ולהגיד יאללה בואו נלך ונחפש כאן. אנחנו בוודאי לא מתחילים מאפס, כמו שאמרתי, גם רכישה בבעלות פרטית, אני מאוד ממליץ להתחיל דרך גוף מתווך, גוף מקשר, גוף שחרש כבר את השטח ומצא מקום, ויודע לקחת אתכם לכל הדרך, ויש פה דרך פרוצדורלית לא קצרה, ולכן סך האפשרויות מצטמצם לכדי האפשרויות שמציעות לכם חברות שפעילות אולי אפילו כאן בישראל, או אפילו יש הרבה חברות בישראל שמציעות את זה, זה חברות או אנשים פרטיים, לכן אנחנו לא מחפשים עכשיו את האזור, את העיר הטובה ביותר, אנחנו מחפשים אזור שהוא טוב מספיק להשקעת נדל"ן, מתוך האזורים שמציעות לנו חברות שיווק. אחרי שנקבל רשימה של אזורים כאלו, או שהם יטפטפו אלינו כל פעם שאנחנו ניצור קשר עם חברה כזו, נהיה מסוגלים ללכת ולעשות בחינה דמוגרפית ובחינה סוציו-אקונומית, ולראות אם האזור שמציעים לנו מתאים לאופי שלנו כמשקיעים. אז איזה דברים אנחנו יכולים ללמוד בלי בכלל לשים את עצמנו על מטוס? אז הנתונים שרשומים כאן, זה נתונים שקל מאוד היום להגיע אליהם עם מספר אתרים, אני רשמתי פה 5 אתרים, יש הרבה יותר, זה רק דוגמה, אבל למשל את רמת ההגירה ברמה של שכונה ועיר אפשר להבין מתוך אתר USA.com, כלומר כמה אנשים בשנים האחרונות נכנסו לעיר, לעומת כמה אנשים עזבו את העיר או את האזור. אפשר ללמוד על צפיפות האוכלוסין, אנחנו יכולים ללמוד את רמת התפוסה בנכסים באזור שאנחנו מחפשים אותו. תפוסה גבוהה מדברת כמובן על ביקוש גבוה, תפוסה נמוכה אומרת שקצת קשה להשכיר נכסים, וגם אנחנו צריכים לקחת בחשבון שלא תמיד יהיה ביקוש לנכס שלנו. אחוז שכירויות זה גם כן משהו שמעניין אותנו מאוד. בסך הכל כמשקיע שמרן, היינו רוצים להחזיק בנכס, או לפחות אחד מהפרופילים של משקיע, זה משקיע שמעוניין להחזיק בנכס בשכונת מגורים נחשבת, שבה רוב הדיירים זה דווקא אונר, זה דווקא בעלי בתים, ומספר השכירות הוא יחסית נמוך. לא בגלל תחרות, אלא יותר בגלל ששכונות שיש שם אחוז גבוה של אונר, זה בדרך כלל שכונות מתוחזקות ברמה יותר גבוהה. אנחנו רוצים לדעת את התפלגות הגילאים, כי אנחנו בעצם צריכים לאפיין מיהו קהל היעד שלנו. האם אנחנו רוצים להזכיר את זה לאנשים צעירים, האם אנחנו רוצים להזכיר את זה לסטודנטים, האם אנחנו רוצים להזכיר את זה לקשישים, האם אנחנו רוצים להזכיר את זה למשפחות, ובאתרים האלו אפשר לראות התפלגות של גילאים בשכונה, אפילו ברחוב הספציפי שאנחנו מדברים עליו. אנחנו כמובן יכולים לראות נתונים כלכליים, שמדברים על החוסן הכלכלי של האנשים שגרים בשכונה הזו. כאן ציינתי הכנסה חציונית למשק בית, אבל אפשר לראות גם כן הכנסה פר קפיטה, כלומר לבן אדם. אנחנו יכולים ללמוד על שיעורי פשיעה, על רמת מערכת החינוך, ועוד ועוד נתונים מהאתרים האלו, ומה שנעשה עכשיו זה פשוט נשתמש באחד האתרים, ונעשה את זה הלכה למעשה. אז ברשותכם, אני הולך לאתר הראשון שאני אראה כאן. האתר הזה נקרא Area Vibes, זה לא האתר היחיד כאמור, יש אתרים נוספים כמו Onboard Navigator, כמו אתרים נוספים,
אבל זהו אתר שדרכו אנחנו יכולים ללמוד הרבה מאוד נתונים דמוגרפיים. אני אקיש כאן שם של עיר, ובחרתי, זה לא עיר, זה עיירה בשם לוגנוויל במדינת ג'ורג'יה, נמצאת במעגל המטרו של אטלנטה. אנחנו רואים כאן את לוגנוויל עם איזשהו ציון שנקרא livability, הציון הזה הוא 82, תכף נבין מה זה אומר, וכשנכנסתי ראיתי אוסף של מדדים שעליהם אנחנו נעבור, שהמיצוע שלהם נותן את הציון הזה שנקרא livability, שזה איזשהו ממוצע על סך הפרמטרים שנעבור עכשיו, מ-0 ל-100, 82 זה בהחלט ציון גבוה. המקום הראשון, הלשונית הראשונה שניכנס אליה זה דמוגרפיקס, ופה נלמד קצת מי גר בשכונה הזאת. אז בואו נסתכל. אני רואה קודם כל את גודל האוכלוסייה ואת הצפיפות של האוכלוסייה. אני רואה את הגילאים, אני רואה אחוז דוברי אנגלית וכולי, אבל בואו נרד קצת יותר למטה ונראה מה אפשר למצוא כאן. אני יכול לראות איך חלוקת הגזע באזור הזה, אבל זה פחות מעניין אותי. נתון שהוא מאוד מעניין, כבר צץ לנו בלשונית הראשונה, וזה ה-Household Income Distribution. אנחנו רואים שבעיר הזו, בסך הכל אחוז גבוה מאוד מהאוכלוסייה, נמצא ברמות בינוניות גבוהות. זאת אומרת, מעל 50,000 ועד 150,000, אחוז יפה של אנשים, זה בסך הכל סביבה מבוססת. אני יכול לראות בצד ימין מהו מקור ההכנסה שלהם, אני רואה שרובם שכירים. אני יכול לראות את התפלגות הגילאים, מה שציינתי קודם. ההתפלגות שרואים אותה כרגע במסך היא התפלגות קלאסית של משפחות עם ילדים. אני רואה פה גם מקבץ בצד שמאל של ילדים עד גיל 14, וגם בצד ימין מקבצים בין גילאים 30 עד 50. זה דוגמה קלאסית לאזור עתיר משפחות. אני עולה בחזרה למעלה, ואלך בעצם לפרמטר השני שאני אסתכל עליו. אני מסתכל, אוהב להסתכל, לא אני, אלא פשוט המשקיע, או יותר נכון הדייר האמריקאי הטיפוסי, אחד מהפרמטרים שחשובים לו במידה הכי גבוהה זה רמת מערכת החינוך. ה-School District, מהי רמת בתי הספר במחוז, היא פרמטר מאוד מאוד חשוב בבחירת מקום מגורים, וכאן אני רואה איזשהו ציון כללי של לוגנוויל של 92%, איזשהו ממוצע על כלל הפרמטרים של מערכת החינוך, אבל אנחנו נגלגל למטה. אנחנו כאן מקבלים מפה, במפה הזאת רואים את בתי הספר, וכל בית ספר את הציון שלו כאן בצד שמאל. במקרה של האתר הזה זה ציון מ-0 עד 100, רואים פה את הציונים הראשונים של בתי ספר ברנקינג של מעל 95, זה בהחלט טוב. אפשר כמובן לעשות זום אאוט ולראות בתי ספר נוספים בסביבה. זה דבר אחד שאפשר לראות. הדבר האחר שאפשר לראות זה בעצם איזו רמת השכלה מושגת באזור הזה. יותר נוח לראות את זה בהתפלגות הזו. בעצם אפשר לראות באחוזים מי סיים בית ספר תיכון, מי סיים קולג', מי סיים תואר ראשון ומי סיים תואר שני וגם דוקטורט. זה נתון מאוד מעניין. יש אתרים נוספים אפילו הרבה יותר מפורטים, אחד מהם זה Great Schools, שממש סוקר, עושה ריוויו שלם ובנצ'מרק על כל בית ספר בכל מקום בארצות הברית, וזה אתר שדיירים אמריקאים שהולכים לגור בהחלט מסתכלים עליו. זוהי רמת education. הדבר הבא שאני מסתכל עליו זה employment, תעסוקה. בתעסוקה אנחנו יכולים לראות באמת נתונים שקשורים לשכר, שכר ממוצע לנפש, שכר ממוצע לבית אב, שכר ממוצע לבית אב שהוא אונר של בית, מה שאתם רואים פה המודגש כרגע, ושכר ממוצע לרנטור, זאת אומרת לאנשים ששוכרים בית, נתון מאוד מעניין. אני רואה כאן בעצם את רמת האבטלה. אנחנו יכולים לראות שבעיירה הזו יש כמעט 9% אבטלה. אני יכול לראות נתונים נוספים,
על התפלגות הכנסות, נתון מאוד חשוב כדי להבין מה קורה פה בשכונה. הפרמטר הבא שאני מסתכל עליו זה פרמטר מתחום הדיור, האוזינג, ובהאוזינג אני יכול לראות נתונים כמו כמה עולים בתים, כמה עולה לשכור בית, אבל אלה הם נתונים ממוצעים, יש מקומות אחרים שאנחנו יכולים להסתכל על זה כמובן בצורה יותר מדויקת. מה שכן מעניין אותי באזור הזה של האוזינג, זה מהו שיעור השוכרים ומהו שיעור התפוסה, וזה אני מקבל כשאני מגלגל את זה כאן למטה. אנחנו רואים כאן ששיעור התפוסה הוא 92%, זה בסך הכל אחוז טוב, זה מה שאנחנו בעצם מחפשים. וזה מה שאנחנו מקבלים בעצם מלשונית ההאוזינג. נתון אחרון שאנחנו נסתכל עליו בבחינת הנתונים הדמוגרפיים, זה נתון שאנחנו בארץ לא יכולים לקבל אותו בצורה כל כך נגישה, זה רמת פשיעה. אנחנו יכולים להיכנס לרמת פשיעה, ולראות נתונים מדהימים על סטטיסטיקת פשיעה באזור הספציפי הזה, לעומת ממוצע במדינת ג'ורג'יה, לעומת ממוצע ארצי. אנחנו יכולים לראות שבסך הכל בעיירה הזו ספציפית, היא נמצאת קצת פחות ממדינת ג'ורג'יה, אבל בסך הכל כמו הממוצע הלאומי, ומעבר למספר שהוא טוטל, אני יכול לראות את זה ברמה ממש של כל קטגוריית פשע נפרדת. זה נתון מאוד מעניין. כשאנחנו בוחרים מקום להשקעה סולידית, אנחנו לא רוצים שהנתון הזה יהיה גרוע. לא אמרתי, אבל בכל מקום שהריבוע פה הוא ירוק, זה כמובן ציון טוב. ככל שהציון נהיה פחות טוב, האות עולה והצבע מתעדכן בהתאם. לסיכום, באתר הזה אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד פרמטרים לפני בכלל שאנחנו ניגשים באמת ושוקלים האם לקחת את הנכס הזה, האם להמשיך לבחון אותו. בואו נתקדם הלאה, כי אחרי שהחלטנו עם האזור שמציעים לנו הוא מספיק טוב, הדבר הבא שאני ארצה זה לבדוק האם הנכס ספציפית שלנו שמציעים לנו הוא נכס מעניין, ואת זה אנחנו עושים בדרך כלל באחד משני אתרים מובילים, האחד קוראים לו זילו, והשני נקרא טרוליה, ופה אנחנו ממש רואים נתונים על הנכס הספציפי שלנו, וכאן אנחנו ניכנס לאתר שנקרא זילו, ונקיש כאן כתובת של אתר שהציעו לנו. אז אנחנו נלך בואו ניקח את הנכס הזה. בחרתי בסך הכל נכס באופן אקראי, במדינת פלורידה, בעיירה שנקראת ג'קסונוויל. זה בהחלט אזור שיזמים ישראלים מציעים בו הזדמנויות למשקיעים. מה שאנחנו רואים פה שזה נכס עם 3 חדרי שינה, אנחנו רואים את המחיר המוערך שלו, שזה $186,000. כשאנחנו מגלגלים למטה, אנחנו בעצם מסתכלים על נתון מאוד מאוד חשוב, הוא נמצא כאן בעובדות, בפקטס. אנחנו קודם כל רואים שזה סינגל פמילי, אבל אותי מעניין כרגע שנת הבנייה. שנת הבנייה זה פרמטר מאוד מאוד חשוב בארצות הברית, הבנייה היא קלה, ככל שהנכס ישן יותר, כך צפויות לו בעיות תחזוקתיות לאורך הדרך. אנחנו מעדיפים בדרך כלל נכסים שהם כמה שיותר קרובים לשנת 2000, 1977 זה לא בניין עתיק, מצד שני זה בהחלט לא בניין חדש, ואנחנו אחר כך נתמחר את התשואה שלו בהתאם. הדבר הנוסף שאני אוהב להסתכל עליו, זה גרף המחירים. הגרף הזה מראה את הנכס הספציפי הזה, הקו הכחול הרציף, והוא מראה את העיירה עצמה בקו המקווקו, והוא רואה מה קרה לנכס הזה משנת סוף 2007 ועד היום. רואים פה את הירידה ואחר כך את העלייה. זה נתון שהוא מאוד חשוב לנו.
אנחנו ממשיכים למטה ורואים בעצם נתונים נוספים. אנחנו יכולים לראות היסטוריית מחירים. מאוד מעניין אותנו לראות את השכונה, כי ברגע שאנחנו מסתכלים על השכונה, אנחנו יכולים לראות נכסים נוספים שנמצאים כאן בסביבה, ולפיהם אנחנו יכולים לבחון האם הנכס שלנו באמת מוצע במחירים סבירים. כאן כל נקודה כזו זה בעצם נכס או שנמכר או שנמצא כרגע למחירה. אנחנו יכולים ללכת לכל אחד מהנקודות כאן, כמו שרואים באתר מדלן פה בישראל, להיכנס ולקבל את הנתונים. בהמשך באתר הזה אפשר לראות נתונים נוספים, כמו מחירים, כמו בתי ספר, כמו שראינו באתרים אחרים. אז זוהי דוגמה בעצם לאתר שהרבה מאוד משקיעים משתמשים בו, גם כן לבחון את הנכס הספציפי שאנחנו מדברים עליו. אז ככה, כדי להמשיך הלאה ולהיכנס לפרמטר הנוסף שאותו משקיעים בוחנים, פרמטר מאוד חשוב קשור לחישוב התשואה. אנחנו יודעים שהרבה מאוד חברות מציעות מספרים מאוד גבוהים בתשואה בארצות הברית. זה הרבה פעמים נכון, בארצות הברית עדיין אפשר להשיג תשואות שאי אפשר להשיג במקומות אחרים, אבל צריך לקחת בחשבון את העלויות שמתווספות לרכישה וגם את העלויות השוטפות בהחזקת הנכס. אני חושב שרוב, אם לא כל המשווקים שמשווקים נכסים בארצות הברית, כן חושפים בפני המשקיעים את העלויות המתווספות לרכישה, ובהם יש ביטוח במהלך הרכישה, יש את העלויות המשפטיות של הקלוזינג ושל עורך הדין, יש תהליך של בחינת הנכס, של ה-property inspection או ה-due diligence, שם שולחים איש מקצוע שייתן לנו בסופו של דבר דוח דומה לדוח שמאי, שאומר מה יש בנכס הזה, אבל שם הוא מתמקד יותר בליקויים שיש בנכס, וזה דוח שיכול מאוד לשמש אותנו בשלב ההחלטה וגם בתכנון של שיפוץ, ויש עלויות נוספות. כל אלו זה עלויות שבדרך כלל כל החברות מספרות לכם עליהן, וזה טוב. לצידן יש את העלויות השוטפות בהחזקת הנכס, זה עלויות שמורידות לנו את השכר נטו שאנחנו מקבלים, את שכר הדירה נטו, וכאן יש insurance ו-property tax, בחלק מהמקומות יש מס ועד שכונתי, לא בכולן, חשוב מאוד לדעת אם יש או אין את המס הזה. יש כמובן את עמלת חברת הניהול, ויש עלויות שבדרך כלל חברות משווקות לא מדברות עליהן, הן גם לא קורות כל שנה, וזה עלויות של אי תפוסה ועלויות של החזקה ותיקונים. קשה מאוד לתמחר מראש כמה יעלה לנו החזקה ואי התפוסה, אבל אלו יכולים להיות מספרים גבוהים שמעיבים על חישוב התשואה. אז אם נזכר קצת בכלל איך מחשבים תשואה ותשואה ברוטו, פשוט לוקחים את שכר הדירה השנתי, זאת אומרת שכר דירה חודשי כפול 12 ומחלקים בעלות הרכישה, אנחנו יודעים שכמשקיעים בישראל, אנחנו נוהגים, רוב המשקיעים נוהגים לא להשתמש ב-12 חודשי שכירות אלא ב-11, כדי לשקלל פנימה אירועים שקורים לאורך חיי הנכס. אז אם בישראל לקחנו 11 מתוך 12, בארצות הברית בדרך כלל הפקטור הזה הוא הרבה הרבה יותר נמוך. בעצם מה שאני עושה כדי לקבל איזשהו מדד של תשואה ראשוני, אז אני משתמש בפקטור שמושפע בעיקר מגיל הנכס ומאיכות הנכס, גם הנכס ספציפי וגם הסביבה. ככל שגיל הנכס הוא ישן יותר והסביבה טובה פחות, הפקטור הזה יורד ומגיע למספרים נמוכים כמו 0.6 ולפעמים אפילו 0.5, זאת אומרת חצי משכר הדירה בסופו של דבר מגיע אלינו אחרי שמורידים את כל העלויות. בבתים יותר חדשים, באזורים יותר טובים, הפקטור הזה הוא גבוה יותר, הוא 0.75, אבל זאת אחת הסיבות שבגללה התשואה ברוטו והתשואה נטו הן שונות בצורה מהותית. אני חייב להגיד שהחברות הטובות שמשווקות נכסים מציינות את זה וכבר משקפות לתוך החישוב הזה את התשואה שקרובה מאוד לנטו, אולי לא תמיד, אבל הרבה חברות כבר כן יודעות לעשות את זה וזה טוב. אנחנו רוצים שאתם תדעו להסתכל על התשואה בצורה נכונה ולקחת בחשבון גם מקרים שבהם התשואה לא הולכת כל כך חלק, ולמה בכלל התשואה
שונה בין תיאוריה למעשה. הסיבה נעוצה בזה שבארצות הברית עלויות ההחזקה במיוחד של בתים פרטיים הן גבוהות יותר. בארצות הברית בעל הבית אחראי על יותר דברים, ויש עלות גבוהה בהחזקה של בתים פרטיים, מהסיבות שרשומות כאן, אבל אני חושב שהעלות הגבוהה ביותר קשורה באמת לאי תפוסה והחלפה של דייר. עכשיו, הדבר הזה לא קורה כל שנה, הוא קורה אחת לכמה שנים, ומי שרק מתחיל את דרכו לא תמיד רואה את הנושא הזה. אחת לכמה שנים מתחלף דייר, ושם באה באמת עלות גבוהה. הדבר שאנחנו צריכים לדאוג לו כדי להקטין את הגורם הזה, זה בעצם לבחור מצד אחד נכס טוב, ומצד שני לבחור בחברת ניהול טובה עם קבלות והמלצות. שני הטיפים האלו, שני הכלים האלו יבטיחו לנו שחילוף הדיירים יעשה במינימום האפשרי, ויקרב את התשואה שלנו לתשואה נטו, לתשואה המחושבת הראשונית, ולא לאיזשהם מספרים כואבים ומכאיבים בגלל שדיירים לא נכנסים לנו לנכס. אז בואו ניקח שתי דוגמאות אמיתיות לחלוטין. אחת דוגמה שחבר פנה אליי לא מזמן, אגב, וסיפר לי על איזשהו נכס, לכאורה דמיוני מבחינת המספרים שלו, ואני הייתי צריך לבדוק אותו, וזה לקח לי מהר מאוד לתת לו המלצה, והוא פנה אליי במילים האלו, שהציעו לו עסקה על 3 בתים פרטיים בפילדלפיה, 3 הבתים יחד במחיר מאוד נמוך, זה אומר בערך $60,000 לבית, כאשר הסחירות על כל בית נעה בין 800 ל-850, והוא שאל אותי במילים האלה, הוא נשמע קסום, לא? אני לא ידעתי אם זה קסום או לא קסום, ואמרתי לו, תן לי כמה דקות. אז קודם כל הלכתי, כמובן, זה אולי מפתיע, אבל קודם כל אני אוהב להסתכל על הנכס הזה בעיניים, ולראות איך זה נראה ממצלמת גוגל. כלי זמין בהחלט, ואין סיבה לא להשתמש בו. אז אני קודם כל יוצא לאיזשהו סיבוב קצר בשכונה, ואני רואה בסך הכל בתים טוריים, במבט ראשון בסדר, שאני מסתכל קצת יותר לעומק, אני רואה כאן תפאורה שבלשון המעטה לא הולמת שכונת מגורים איכותית, אני לא פוסל עדיין, אבל אני בסך הכל רואה פה מקום די מוזנח בקריטריונים של הדייר האמריקאי. זה כמובן לא ההתרשמות היחידה, אנחנו ניגש ונסתכל בכלים שאנחנו למדנו, פה מדובר על אזור שנקרא חואניטה פארק בשכונת פלטונוויל בפילדלפיה, אנחנו ניכנס אליה, ונראה קודם כל שמדד הליבביליטי שלה הוא 52, זה מדד נמוך לכל הדעות, הדברים הירוקים, הציונים הטובים, באים לידי ביטוי רק ב-amenities, זאת אומרת בגישה, בעיקר גישה לתחבורה ובעלות מחיה זולה, הפרמטרים האחרים טובים הרבה פחות. רמת מערכת החינוך ירודה מאוד, רמת התעסוקה ירודה, רמת ההאוזינג ירודה, ורמת הפשע גבוהה מאוד, גבוהה יחסית אפילו לממוצע בארצות הברית. אני נכנסתי ובחנתי כל אחד מהפרמטרים האלה, לא רק באתר הזה, וחזרתי לחבר והסברתי לו את אופי השכונה, לא פסלתי, אבל שאלתי אותו אם זה מה שהוא מחפש, והתשובה שם הייתה ממש לא, הוא לא רוצה להתעסק עם סוג כזה של שכונה, ובאמת במחיר של $60,000 לבית, שאמור להניב $800 היום זה היה בסוף 2016, זה יכול להזמין צרות, הוא החליט לא להיכנס, זו דוגמה אחת שהזהרתי בעצם מישהו שהתעניין. לפני שנראה דוגמה אחרת, דוגמה כמובן טובה, אני רוצה בעצם להזכיר, לציין ולהסביר איך אנחנו מתנהלים מרחוק. אז כאמור, יש 2 גופים עיקריים שעוזרים לנו כשאנחנו מתנהלים מרחוק, בעיקר על בעלות פרטית.
כמו שאמרתי, אנחנו לא נוסעים בעצמנו ומחפשים על פני כל המפה איפה לרכוש, אלא אנחנו יוצרים קשר עם חברה שמשווקת, והיא עושה שלל גדול של פעילויות שגורמות לקרב אלינו את הנכס. היא קודם כל מנפיקה עבורנו דוח שנקרא CMA, זה Competitive Market Analysis, זה בעצם דוח שמראה את הנכס שלנו ואת הערכה שלו יחסית לנכסים זהים באופיים באזור הזה. זה בהחלט נתון שאנחנו אוהבים להסתכל עליו, כי זה מראה לנו האם הנכס נמכר לנו במחיר ראוי, במחיר השוק, אולי מתחת. הם נותנים לנו הערכה כוללת ותחזית לתשואה, והחברות הטובות שבהן נותנות תחזיות בסך הכל טובות לתשואה. הן מבצעות עבורנו את ה-due diligence, את ה-property inspection, הן שולחות בעצם איש מקצוע ששולח לנו דוח שאנחנו יכולים לעיין בו, הן מתווכות עבורנו את נושאי ביטוח הרכישה, לא הזכרתי קודם, אבל את פתיחת חברה אם נבחר בזה, ופתיחה של חשבון בנק, שזה מאוד חשוב. הן מעבירות לנו הצעות לשיפוץ, בסופו של דבר הן גם מלוות את תהליך השיפוץ, והן מהוות גורם קישור לוונדורס השונים שמכינים לנו את הבית לסחירות. החברה המשווקת היא גורם מאוד חשוב, ואנחנו צריכים לבחור אותה טוב, והיא בעצם מבטיחה שאנחנו לא ניפול בפח ונבחר נכס ראוי. החברה השנייה חשובה לא פחות, ואולי אפילו יותר, זאת חברת הניהול שתלווה אותנו בכל חיי הנכס, והיא עושה שלל פעולות ברמה מאוד מאוד מפורטת. יש חברות ניהול טובות מאוד בארצות הברית, ומאוד כדאי לנו להתחבר לחברת ניהול טובה. הבעיה היא שיש גם חברות ניהול לא טובות. חברות ניהול לא טובות גורמות לעלויות מאוד גבוהות שלנו, בסופו של דבר לירידה גדולה בתשואה, והשיטה פה זה כמובן להשתמש בהמלצות של משקיעים נוספים, משקיעים שאתם מכירים אותם, אולי שאתם מכירים פחות, אבל לפחות שהצלחתם לדבר איתם, והם יודעים לספר לכם שלאורך שנים חברת הניהול הזו עושה עבורם עבודה. מכיוון שישראלים נמצאים בארצות הברית בהשקעות נדל"ן כבר מספר שנים, אין סיבה לחפש חברה שאתם לא יכולים למצוא עליה היסטוריה. אתם צריכים ללכת לחברה שיש לה קבלות ויש לה הוכחות, והיא הצליחה להביא לתשואות יפות ולעליית מחירים עבור המשקיעים ישראלים שאתם יכולים לדבר איתם. אז בואו בבקשה נלך ונסתכל על דוגמה נוספת, דוגמה מנכס שנרכש לפני קצת יותר משנה, גם כן במדינת ג'ורג'יה, וכאן יש בעצם נכס מעניין, בעיר הספציפית הזו, שחוותה כמו כל ארצות הברית ירידות מחירים החל מ-2014, עדיין בשנת 2015 וגם ו-16, אולי לא, אבל 2015 עדיין המחירים לא התרוממו לחלוטין, והיו שם הצעות מאוד יפות. ספציפית, יש כאן בית פרטי עם 4 חדרי שינה, הוא נבנה קרוב מאוד לשנת 2000, בסך הכל זה לא בית ישן, בית פחות מ-20 שנה, זה כבר מספר סביר, עם 2,300 סקוואר פיט. אם רוצים להמיר את זה למטרים, צריך לחלק את זה ב-10.7 או ב-11, אם מי שרוצה לזכור את זה. בחנו את הנתונים הדמוגרפיים והסוציו-אקונומיים, והם בהחלט טובים. בחנו את הנכס הזה בזילו, וראינו אותו גם כן בעיניים. הנכס הזה נסגר בסופו של דבר ב$150,000. עלויות הנוספות, כולל כל העלויות, כולל שיפוץ, היו פחות מ$15,000. הבית הזה מניב תשואה יפה מאוד, שמבוססת על שכירות חודשית גבוהה של $1,500 בגלל גודלו ובגלל האזור הטוב שהוא נמצא בו, וגם אם לוקחים מקדם מאוד שמרני של 0.65, אני לא מראה פה את כל החישוב של התשואה, הוא מאוד מפורט, אבל גם אם לוקחים כאן בסך הכל מקדם שמרני, מגיעים כאן לתשואה, אמנם לא דו ספרתית, אבל תשואה של 7% על בית פרטי במקום כזה, ברמה כזו, עם צפי מהותי לעליית מחירים שמביא אותנו ל7%,
קשה מאוד למצוא הזדמנויות כאלה בישראל, קשה מאוד למצוא הזדמנויות כאלה באירופה, זה בהחלט השקעה איכותית. אגב, אם נציץ על הבית הזה באמת, ומה קרה לו מאז, זה הבית, ציינו שהוא נמכר ב-150, היום הערכה שלו כבר קרובה ל-$200,000, זאת אומרת עליית רווח הון יפה, ואם מסתכלים על גרף המחירים, מסוף 2015 הוא המשיך לעלות, בסך הכל השקעה מאוד טובה, וזו לא השקעה היחידה שקיימת גם היום בארצות הברית. לסיכום של הדוגמאות, לצד דוגמאות פחות טובות, בהחלט יש בארצות הברית הזדמנויות מאוד מעניינות, עם תשואות יפות, שקשה או כמעט בלתי אפשרי להשיג אותן כאן בישראל. אנחנו באמת מתקרבים לסיום הוובינר, יש הרבה מאוד נושאים שלא כיסינו, באמת ב-45 דקות, לא נצליח, לא מתיימרים גם להפוך אנשים שאין להם ניסיון למומחים להשקעות בארצות הברית, והרשימה של הדברים שלא עברנו עליהם ארוכה מהנושאים שכן עברנו, זאת הייתה טעימה. אני מקווה מאוד שהטעימה הזאת מגרה את התיאבון, בהחלט יש מה לחפש בארצות הברית. מי שמעוניין לעשות צעד נוסף לקראת רכישה, אני מאוד ממליץ לו להעמיק בלימוד, גם של החומרים שהוזכרו כאן, וגם מעבר לזה, אם באופן עצמאי, אם בליווי משקיעים מנוסים, וגם באפשרויות של לימוד במכללה. בסך הכל, השקעה של מספר לא מאוד גדול של שעות, יכולה מצד אחד לחסוך הרבה מאוד כסף, ומצד שני לכוון לעסקאות מוצלחות. כאמור, ארצות הברית עדיין מהווה יעד מאוד אטרקטיבי למשקיעים סולידיים שמעוניינים בכמה שנים של תשואה גבוהה, לצד צפי לרווח הון עתידי בשנים הקרובות. עד כאן הוובינר שלנו, אני מקווה שנהנתם, וכאמור לפרטים נוספים אפשר לפנות למכללה כדי לקבל אינפורמציה איך אפשר להעמיק בחומר הזה. מכאן אני רוצה להיפרד, להגיד תודה למי שהצטרף אלינו, ולברך ברכת עשייה כלכלית מוצלחת. כל טוב ולהתראות.